אלאור כל הזמן מצביע על מתחת לספה. <גש> מה? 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 בפנים? מה שמת שם? <גש> הוא מחפש כל הזמן משהו בפנים ואנחנו לא מבינים כי אי אפשר להגיע לשם. מה אתה מחפש? מה זה? <גש> מה קרה? תספר לי. <גש> אבל אי אפשר חמוד זה סגור, מה אתה צריך שם? זה סגור! <laughs> מה, מה יש שם, מה? <laughs> מה יש שם? אין, אי אפשר להכניס את היד, זה סגור! <laughs> בואו ננסה לראות מה יש בפנים. וואי, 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 וואי. אחתי! קח! <laughs> וזהו, הנה הוא מאושר, העבודה נמצאה, גול!